הצופים והמאזינים, נמצאים אנחנו בפרשת בלק, פרשה חשובה מאוד. הפסוק אומר בפרשת השבוע שכאשר בלק ראה את עם ישראל והיה פחד מהם והיה רע מהם, הוא שלח לבלעם שליחים ואמר לו, הנה עם יצא ממצרים, הנה חיסה את עין הארץ והוא יושב במולי. בלק מתאר את הפחד שלו מעם ישראל שהוא יצא ממצרים וכיסה את עין הארץ ויושב במולי. כאשר המלאכים, השליחים מגיעים לבלעם והשם יתברך נגדל לבלעם בחלום הלילה ושואל אותו, מי האנשים האלה שבאו לכאן? ויאמר בלעם אל האלוהים, בלק בן ציפור מלך מואב שלח אליי. אמר לו בלעם לבורא עולם, אלו שליחים שבלק שלח אליי, ומתאר את מטרת השליחות. הנה העם היוצא ממצרים ויחס את עין הארץ. יש פה שינוי לשון, מי שישים לב, בין מה שאמר בלק לבין מה שאמר בלעם. בלק כשתיאר את עם ישראל תיאר אותם בלשון עבר. הנה עם יצא ממצרים, יצא בלשון עבר. וכאשר בלעם חוזר על הדברים של בלק, מה הוא נוקט? הנה העם היוצא ממצרים, משמע שזה לשון הווה. והשאלה נשאלת מורה ורבותיי, למה יש כאן שינוי לשון בין מה שאמר בלק, הנה עם יצא ממצרים, למה שאמר בלעם, הנה העם היוצא ממצרים? אומרים חכמי המוסר יסוד גדול, בלק ההסתכלות שלו שטחית, הוא אומר הנה עם יצא ממצרים. התקווה של בלק הייתה כלפי עם ישראל, הוא מסתכל עליהם בתור עם שמסתכלים על יצאנו פעם ממצרים, לשון עבר, אנחנו כבר לא זוכרים מה שהיה. נכון, השם יתברך עשה איתנו ניסים ונפלאות, אבל זה נגמר, אנחנו רוצים להיות כאחד העמים, להיות למחודשים, להיות עם חדש, מה שנקרא עם המודרניה, מודרניה, עם המודרני, עם ככל העמים, עם כל להיות דמות לארצות אירופה וכולי, העם המערבי. לכן בלק תיאר את זה, הנה עם יצא ממצרים, לשון עבר. זה היה פעם, עכשיו לא. אבל בלעם שהיה חכם ממנו, הוא אמר, הנה העם היוצא ממצרים, לשון הווה. עם ישראל הם כל רגע ורגע חיים את הזכירה של יציאת מצרים, וזוכרים את החסד של הבורא עולם שעשה איתם. זה לא עם שסתם יצא ממצרים פעם ועכשיו לא זוכרים את זה. הנה העם היוצא, עכשיו הוא זוכר כל רגע ורגע את החסדים והנפלאות והטובות שבורא עולם עשה איתם ממצרים. והיות ויש להם את העבר, ממשיך בלעם ואומר, ויחס את עין הארץ, שזה לשון עתיד. כלומר, עם שיש לו עבר, גם יש לו עתיד. בלק ההסתכלות שלו הייתה שונה. הוא אומר, הנה עם יצא ממצרים, כמו שאמרנו, שהוא לא זוכר את העבר שלו. הנה חיסה, עכשיו הוא חיסה את עין הארץ. עכשיו הוא נראה שהוא במעלתו וגדולתו, הוא לא זוכר מה שהיה פעם, הוא מסתכל רק על ההווה. חיסה, זה לשון הווה. אבל בלעם אמר, ויחס את עין הארץ, לשון עתיד. כי כאשר בלעם נקט, הנה העם היוצא, הוא חי את העבר שלו, הוא כל רגע ורגע זוכר את מה שיצאו עם ישראל ומצרים, את הטובות שבורא עולם עשה איתם, אז אם יש לו עבר, אז גם יש לו עתיד, ויחס את עין הארץ. רואה ורבותיי, יש כאן יסוד גדול לכל יהודי ויהודי. תדע לך שאם אתה לא תזכור את החסדים ואת הנפלאות שבורא עולם עשה איתנו, את מה שהוציאה לנו ממצרים ואת כל החסדים שעשה איתנו בכל מלחמות ישראל ובכל הדורות, ועדי שאתה תזכור את הניסים הנפלאות האלה, אתה גם כן במילא תודה לו ותאמר לפניו הללויה ותאמר לפניו תודה
ותעבוד את השם יתברך בכל נפשך ובכל מאודיך, ותקרא כל בוקר שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, ותזכיר שם בקריאת שמע את סיפור יציאת מצרים, אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים. אתה תניח תפילים ותזכור יציאת מצרים, אתה תתעטף בציצית, כל הדברים האלו יביאו לך לידי עבודת השם, כאשר אתה תזכור את העבר שלך, גם יהיה לך עתיד, עם ישראל יש לו עתיד, כאשר הוא זוכר את העבר. אבל אם חס ושלום לא תזכור את העבר, ותגיד מה שהיה פעם היה, אני חי את עכשיו, עזוב אותי במה שהיה פעם, פעם זה היו אנשים מיושנים, פעם היו אנשים פרימיטיביים, אנחנו עכשיו בעולם חדש, בעולם מודרני, בשנות ה-24 וה-25, שהכל יש טכנולוגיה מפותחת, זה לא מה שהיה פעם. אם תחיה בצורה כזאת חס ושלום, אז תדע לך שגם אין לך עתיד, כי הדברים האלה מתמוסמסים לך בין הידיים. ותמיד צריך לזכור, מורה ורבותיי, את חסדים של בורא עולם, ואת המצוות שלו שהוא ציווה אותנו בהר סיני, ולקיים את זה. ובזכות זה אנחנו, יהיה לנו עתיד טוב, כאן בארץ ישראל. זה יביא לנו את הגאולה, יבנה לנו את בית המקדש, ויקרא לנו את משיח צדקנו, ונזכה בעזרת השם על ידי הדברים האלו להתחזקות בעבודת השם יתברך ולגאולה השלמה והקרובה במהרה בימינו אמן. Thank you.